טוב, שלום לכולם, והיום אני הולך ללמד אתכם על קריאטור, תוכנה שבעזרתה אתה יכול ליצור מודים בלי לתכנת. אז אני אלמד אתכם ככה בקצרה איך להוריד קריאטור, וכן. דבר ראשון, אתם נכנסים לגוגל וכותבים קרי, ואז יופיע לכם פה לא מקדונלד, ואז יופיע לכם פה קריאטור, ואז תלחצו פה על הראשון, ואז תלחצו כאן, ואז תלחצו על הגרסה, ואז תלחצו כאן, נראה לי, או שכאן. בקיצור, אם אתם מבינים אנגלית אתם תדעו מה לעשות פה. אז בקיצור, תורידו איכשהו את התוכנה, וזה מה שיהיה לכם, כאילו זה מה שיהיה לכם, ותעברו ל-Workspace. אז אנחנו הולכים היום להתחיל ליצור מוד. אז נתחיל בדבר פשוט. אמרתי פשוט. בלוק, נקרא לו המחשב שלי על עבור אולטרה קומנד בלוק, נלחץ על אוקיי, וזה שלח אותנו כאן. בקיצר, אני לא כל כך יודע איך עובדים עם זה ועם זה, אבל מה שאני יודע כן זה להעביר את זה לזה, ואז ללכת לטולס, ללכת לכאן, ואז לבחור טקסטורה. אז אני רוצה נגיד כאן קומנד בלוק, כאן קומנד בלוק, וכאן נגיד אנדרפר, אוקיי? ואז אנחנו כאן מחליטים את הצבע של הקומנד בלוק, של הקומנד בלוק הזה לזה, זה וזה, רק להם אתם בוחרים צבעים. זה הצבע של הקומנד בלוק הזה הולך להיות או כזה, והצבע של האנדרפרל הולך להיות כזה, כן. ואז אתם לוחצים על use בלוק, ואז אתם כותבים את השם שנתתם לו שמה, והשם הזה הולך להיות כמובן רגע, שכחתי מה כתבת, כן, אולטרה קומנד בלוק, ואז לוחצים אוקיי, אקזיט,
ואז הולכים לאדום, ולא, אולטרה קומנד בלוק. ואז אנחנו לוחצים על נקסט, כאן זה השם שלו שיהיה בתוך המשחק, אז כאן אנחנו נרשום אולטרה קומנד בלוק. ואז כאן וכאן, אני לא יודע, כאן גם לא יודע. כאן באיזה בקריאיטיב, איפה הוא יהיה, ברדסטון, בכאלה דברים. אנחנו רוצים שהוא יהיה בבלוקים. כאן זה מה שעוברים אותו. פיקאקס, אקס או שווה. אני רוצה עם פיקאקס, כאן זה אם אתם לא רוצים שהוא יביא לכם את עצמו. ואז כאן אתם בוחרים מה אתם רוצים שהוא יביא לכם. אני רוצה שכן יביא לנו את עצמו, וכאן זה כמה הוא יביא לכם. אני רוצה אחד. כאן וכאן שוב, לא יודע. כאן, לא יודע. כאן. כאן. אני ממליץ לכם לבחור איירון ונורמל. כאן אני לא יודע. זה נראה לי המהירות שלו. אני ארשום פה 90, סתם לכיף. כאן אני לא יודע בזה. כאן זה אני לא כל כך רמות של הפיקאקס, אבל אני לא כל כך יודע מה כל רמה בערך. אבל אני יודע ששתיים זה איירון וארבע זה יאלו. אז אני לא יודע מה זה 3, אולי גולד, אני לא יודע. בקיצר 2 זה איירון. לחץ על נקסט, פרטיקל, אני לא רוצה פרטיקל, כאן זה אם אתם רוצים שהוא יהיה צ'סט, ואז נקסט, אני לא רוצה שום איבנט, נקסט, אוקיי. כאן זה אם אתם רוצים שהוא יזדמן בעולם, או כאן זה בעולם, כאן בנדר. אני לא רוצה שהוא יזדמן בשום מקום מהם. זה המינימום, זה המקסימום שהוא יכול להזדמן בהם. זה אני לא יודע. נקסט, וכאן זה איך יוצרים אותו. אני רוצה שיצרו אותו עם פרל, ובגלל שאני רוצה שיכולו ליצור את זה גם בסורווייבל, נשתמש ב-enchantment table ומה עוד? ורדסטון. אז אם עושים את זה מקבלים 6 כאלה, ואם עושים את זה בתנור אני אעשה שאם שורפים גולדן אפל אז משיגים אחד כזה. כן, נקסט, וזה מוסיף לנו את האולטרה זה. רק רגע, ואז תחצו פה על קונסול, אז מקשקש לכם כל מיני דברים. שהוא כותב לכם את הבילד סקסספול הראשון, תלחצו כאן בשביל להפעיל את המיינקראפט, ואז זה ימשיך לקשקש דברים ובאמצע יפתח את המיינקראפט. אז אני אחזור לכם בזמן שזה יפתח את המיינקראפט בקיצר. אז חזרתי וכן, כמו שאתם רואים הוא פתח לנו את המיינקראפט ובואו נחכה שהוא יטען. כן, וככה אם אתם לא יודעים זה מיינקראפט עם מודים, זה סינגל פלייר, זה סתם עולמות שבדקתי,
אנחנו נפתח עולם חדש, קריאטיב, נקרא לו סתם טסט ו-continuous game ואחר כך עם עולם תטען, אני יודע שאתה בונה את השטח. הופה, כן, אופס, לגים, וואו, כמה לגים. כן, אז יש פה קצת לגים, זה כנראה בגלל שאני מצלם, אני חושב, כי בלי שאני מצלם אין אף פעם לגים. אז כן, מה שאתם רואים, נגיד פה, אין כלום. טוב, הייתי בטוח ששמנו את זה כאן. טוב, נו, משנה, אני אשנה את זה בפרק הבא. אבל בקיצר, יש לנו כאן את אז יש לנו כאן את האולטרה קומנד בלוק, וכן אפשר לשים אותו, לענות אותו, לזרוק אותו, לשים אותו, והכי חשוב, ליצור אותו. אמרנו, אם אנחנו לוקחים enchantment table, הנה enchantment table. מה עוד עשינו את זה? רסיפי? לא עובד. וגם מה עוד עשינו את זה? אני ממש לא זוכר. סליחה על קולות הרקע. רק רגע. עשינו את זה. אנפר ורדסטון. רדסטון גם and דר פרל. כמו שאתם רואים, אנחנו כמובן יכולים ליצור את זה. כן, וכמו שאתם רואים, זה אכן מוביל לנו 6 אולטרה קומנד בלוק. זה היה זה. מקווה שנהנתם. זה היה סרטון להיום. ויאללה ביי. אולי אני גם אמשיך על M-Creator. ואז תוכלו ממש ליצור מודים. וכן. אז אם תרצו שאני אמשיך עם M-Creator אני אמשיך, וגם אם לא תרצו, כאילו אם לא תגידו לזה כלום, אני עדיין אמשיך, כי אין מה להגיד, M-Creator זה תוכנה, אפשר ליצור מודים בלי לתכנת איתה. כן, זה היה M-Creator, מקווה שנהנתם. אז זה היה הסרטון היום, ויאללה ביי. אמרתי, יאללה.